שבוע עבודה של 4 ימים, חלומו של כל עובד. עכשיו בניו זילנד רוצים להפוך את הסטארט-אפ הזה למציאות. I hear lots of people suggesting we should have a 4-day week. Ultimately, that really sits between employers and employees. ארדן לא סתם שלפה את הרעיון הזה out of the blue. זה קשור כמובן למגפת הקורונה ולשיח העכשווי על שינוי שיטת העבודה. As I've said, there's lots of things we've learned about COVID and just that flexibility of people working from home, the productivity that can be driven out of that. אבל האמת היא שעוד הרבה לפני הקורונה, שבוע עבודה של 4 ימים יוחצן כאיזושהי דרך פלאית לשפר את האיזון בין החיים לעבודה. Work-life balance, ככה קוראים לזה. תיאורטית זה נשמע מדהים. יותר זמן למשפחה, יותר זמן לתחביבים, פחות הוצאות למעסיק על החזקה, מים, חשמל, והכי חשוב, פחות זמן בשבילנו בפקקים. אבל האם זה עובד בפועל? יש כאלה שלא יכלו לעמוד בפיתוי והחליטו לבדוק בעצמם. The results of the trial were very positive. We saw engagement scores in the company increase by 40%. We saw stress levels drop by 15%. כן, לפי מנכ"ל החברה הזאת, שעוסקת אגב בניהול נכסים, לוז צפוף יותר שווה פרודוקטיביות גבוהה יותר. פריון עבודה. בשנה שעברה מייקרוסופט, חברת התוכנה הענקית הזאת, קיצרה את שבוע העבודה ל4 ימים בסניף שלה ביפן. אתגר הבחירה בחיים ובעבודה, כך הם קראו לזה. התוצאות? התפוקה זינקה בכ-40%, הוצאות החשמל ירדו ב-23%. If observed that lots of people wait for their whole life for that big moment when they retire. But we've seen that in a few cases that never happens because you get ill or you know you're older by then. תקשיבו למספרים האלה. בבריטניה עובד שכיר עובד בממוצע 37 שעות בשבוע. כל עובד כזה מייצר תפוקה ששווה ל-$54 בשעה. בישראל טקו, 41 שעות, $41. בהולנד עובדים בממוצע רק 29 שעות בשבוע. מדהים. וכל עובד מייצר בממוצע בשעה תפוקה ששווה ללא פחות מ-$68. בכלל, אולי שמתם לב שיש כאן מגמה מעניינת ודי ברורה. על פניו, פחות שעות עבודה שווה פרודוקטיביות גבוהה יותר. אמנם לא הוכחנו פה קשר סיבתי, אבל לא פלא שבשנים האחרונות יותר ויותר פוליטיקאים מעוניינים לקצר את שבוע העבודה. Mr. Corbyn respond to this, and this is the proposal for a 4-day week for workers across the economy within 10 years of the Labour government. It is about reducing the working week all across the economy, paid for by productivity increases all across. Britain works longer than most. מצחיק, אה? יכול להיות. בריא? לא בטוח בכלל. כדי לעמוד בלוז של החברה לצורך העניין, צריך לעבוד יותר שעות במשך אותם 4 ימים, הרי הורדנו יום. באוניברסיטת אוהיו חקרו את זה. לפי הממצאים שלהם, קיצור של שבוע העבודה, בלי קיצור משמעותי של שעות העבודה מדי יום, מגדילה את הסיכון לבעיות בריאותיות ב-37%. Those are long days, stressful days, fatiguing days, and possibly could be related with various kinds of injuries and illnesses as well as potentially chronic disease down the road. טוב, השאלה המתבקשת היא מה יהיה האפקט של יום חופש נוסף מדי שבוע על העובד. מהשאלה הזאת המחקר התעלם. אז נגיד שארבעה ימי עבודה יחסכו כסף לחברות, ויותר חשוב מזה יאפשרו לנו לעשות כל מה שאנחנו אוהבים. זה מגניב, זה מהותי, אבל זה לא הכל. יש כאן עוד משהו, ולא מעט אנשים יספרו לכם שהמשהו הזה הוא הדבר הכי הכי חשוב. I think what you see with these experiments is not that a 4-day work week necessarily makes workers more productive overall, but rather that it improves job satisfaction, it improves meaning for these workers. אני מאוד אשמח להשאיר אתכם עם הטעם המתוק והאוטופי הזה של 4 ימי עבודה. אבל צריך להבין שמה שקורה כרגע הוא בעיקר קריאה של הממשלות למעסיקים, אין עדיין חקיקה או משהו כזה. אז כל עוד מדובר ביוזמות נקודתיות ולא באיזושהי רפורמה כוללת, ברור שרוב העובדים שקוראים עכשיו את הכותרות המסמכות האלה לא יזכו ליהנות מהן. בטח לא בזמן הקרוב.